שלום, אני אחיינית של רעות ויוגב, ורצינו לכבוד החתונה שלהם להכין ריקוד שקוראים לו פלשבוק, ואני ואחותי נתחיל לרקוד, וכל המשפחה תצטרף לאט לאט. יאללה, מתחילים. עכשיו נלמד את התנועות. מוכנים? מוכנים? עוד מעט מתחילים. 3, 2, 1, וגדול, גדול, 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 אחורה, 2, 3, 4, ושוב גדול, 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 אחורה, 2, 3, 4, גורג, 2, 3, 4, ושמש גדול, ושוב, גרוב, 2, 3, 4, שמש גדולה, וגדול, 1, 2, 3, 4, שוב 1, 2, 3, 4, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, חיבור, גדול, חיבור, ושוב, גדול, 2, 3, 4, גדול, 2, 3, וימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, חיבור, גדול, שוב פעם, 1, 2, גדול, ואחורה, 2, 3, 4, שוב גדול, 2, 3, 4, אחורה, 2, 3, 4, אגרוף 1, 2, 3, 4, ושמש גדולה, 3, 4, אגרוף, 2, 3, ושמש גדולה, 4, תזמון, 2, גדול, ושוב 1, 2, 3, גדול, וימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, גדול, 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 שוב 1, 2, 3, 4, 1, 2, גדול, 4, שוב ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, חיבור, גדול, גדול, ו1, נפילה, 2, נפילה, צעד, יד אחד צעד, יד שנייה, נפילה, הליכה אחורה. אוקיי, 1, 2 צעדים במקום, 1, 2 צעדים במקום, סיבוב גדול, ושמש, ושוב, פזמון, 1, 2, 3, 4, גדול, 2, 3, 4, וימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, סיבוב גדול, ושוב, 2, 3, 4, 1, גדול, 3, 4, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, סיבוב גדול.